כמו שאני, לא יודע, אני מרגיש שהיא כניסה שונה מכל הכניסות, בטח האירוע שקרה לנו והרצח שהיה כאן השבוע. זה שזה בלילה, זה מצד הלאומי, זה מרגיש הרגשה של השפלה. זה יחסי כמו גלבים, ולא לאור היום, למקום שהוא שלנו. فهم دائما يعني بيكونوا متواجدين في الغرفه هاي مشان يراقبوا المنطقه تحت والمنطقه الغربيه الكنيسه لمتخان كبر يوسف شبفاتي شخم سموخ لمخنع بليتين بلاتا موترت ليهودين قام אחת بخدش وراك بشموت الخشخه زوت كدي لمنوع حيكوخ افشري ام هاوخلوسيه الفلسطينيه اوتوبوسين مموغني يري ملوفين بافتخه كبدا موفيلين مئات لاوتوبوسين مموغني يري מלווים בהבטחה כבדה, מובילים מאות להתייחדות בקברו של יוסף הצדיק. המתחם הקדוש ממוקם בלב שכונת מגורים פלסטינית. כשהיהודים באים, האזור מוכרז שטח צבאי סגור. ב-20 השנים האחרונות, המקום הקדוש הזה גבה מחיר דמים מקורבנות בשני הצדדים. נקמה! בעזרת השם, נדבר היום על יוסף הצדיק. אם אנחנו עוקבים אחרי החיים שלו, היה לו בעצם דרך חיים מאוד מאוד לא פשוטה. 12 שנה שיוסף בבית האסורים, מי בדיוק היה עורך דין שלו במצרים? לבד, יהודי לבד, חי בתוך בית האסורים עם גויים. איך יוסף מתמודד עם המציאות הזאת? יוסף כל יום עושה ריקודים בבית האסורים. כל יום הוא רוקד בבית האסורים. לשמח את נפשו, לא להיכנס לעצמות, לא להיכנס למרירות. אבל השאלה היא פה, מה? זה ראיה שיוסף היה חסיד ברסלב. יש אומרים שלפני שהוא נכנס לבית האסורים, היה פעם אחת באומן. אתם יודעים מה הייתה העבודה שלו בבית האסורים? לדעת, אין עוד מלבדו. לא הכי מכרו אותי להיות עבד. לא פוטיפר זרק אותי לבית האסורים. הכל זה השם. כל מה שעובר עליי, מהתנועה הגדולה ביותר עד התנועה הקטנה ביותר, זה רק הקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא עשה לי את הדבר הזה, הכל זה לטובה. אחד הדרכים החזקות ביותר שהקדוש ברוך הוא התיר לנו, השאיר לנו, ופתח לנו, כדי שאנחנו נוכל להתקרב אליו, אומר זה ללכת לקברות צדיקים. ובפרט, בפרט, לצדיקים כל כך גדולים שעסקו כל ימי חיים בתיקון נשמות ישראל. עכשיו אנחנו באים, אז הצדיק, דרך הנפש, שאלון שנמצאת על הציון, בפרט שאנחנו באים, אנחנו רוצים להתקרב לשם, אנחנו רוצים לעזור בתשובה, משורש הנשמה הוא משפיע עלינו כזה רוחניות וכזה סייעתא דשמיא, ובכוחם של הצדיקים אנחנו יכולים לחזור בתשובה שלמה. רצוני ברכה לזיווג. יהי רצון, שבזכות האבות הקדושים, בזכות יוסף הצדיק, בזכות רבנו הקדוש, השנה הזאת יזכה להקים בית נאמן בישראל. אמן! שיביא ארבע אנשים לאומה. אישה כשרה לפי משורש נשמתך. אמן. שתזכה כל ימי חייך להיות משרת וכלי של רבנו הקדוש. תפיץ את התורה של רבנו הקדוש. כן, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לך להקים בית נאמן בישראל. אמן. השנה הזאת. אמן. זה טוב שעזבתי אותה. כן, כן. הייתם אוהבים גם כזה? כן. היה טוב, טוב שעוד. אז רק בתהילים. כן. כל יום. האם בציון תמיד הנשמה של הצדיק נמצאת כל הזמן? היישוב יצהר, מצודת שמירה אנושית מעל המתחם הקדוש שבשכם. השקט שאופף את המקום אינו מאפיין את האימות המתמשך והאלים בין תושבי היישוב לבין הפלסטינים. לעתים קרובות אנשי יצהר מתעמתים גם עם חיילי צהר. אף פעם עוד לא היית בקבר יוסף? היית. מתי? שלא זוכרת.
או שזה בשעות הקטנות של הלילה שאת ישנה. או שזה היית קטנה ואת לא זוכרת. אנחנו לא סופרים את הכניסות והיציאות. אנחנו מרגישים שאנחנו כל הזמן שם. צומת תפוח, 11 בלילה. עמדת פיקוד לניהול אירוע הכניסה לקבר יוסף נכנסת לפעולה. לא נכנס, לא נכנס, אתה תקשיב טוב. לא נכנס כרגע, בחצי שעה הקרובה הוא לא נכנס. מי? מה פתאום? אז ימתין. ימתין, נו מה אתה? אני קובע מי נכנס. בסדר, אתה נוסע? אז סגרנו, תגיד לחבר שלך לגבי האוטובוס. את השיירה הממוגנת מוביל האוטובוס של אנשי יצהר. על הדרך, הדור הבא סופג את משנתו של יוסף הצדיק. שם שימו לב שהתחלנו לנסוע לתוך שכם, לכיוון קבר יוסף, והקנייה אנחנו נכנסים עכשיו מהצד המזרחי, מהצד שבו כל אבותינו נכנסו. להם לקח הרבה יותר זמן להגיע לקבר יוסף לשכם. עשו את זה עם חמורים וברגל, אבל חלק בלתי נפרד מהכניסה לשכם וקבר יוסף זה הציפייה, זה הכיסופים. למה בשכם כל כך אוהבים את השיר הזה, אתם יודעים? למה אתה עושה נקמה? אתה עושה נקמה כי אתה אוהב דם, כי אתה אוהב אלימות, כי אתה נהנה לעשות בלגן? או שאתה אוהב נקמה, כי אכפת לך באמת מהכבוד של עם ישראל. عادة بيجوا بعد الساعة 11 طبعا بنكون احنا نايمين بيرن على بخبط على الباب اللي تحت فبدخل طبعا بفتح الباب انا بكون هم واقفين هون ثلاث اربع جنود مسلطين طبعا الاسلحة علي بكون فيها اضواء وطبعا مطفي كل الكهرباء بفوتوا زي المجانين يفايتين على على الحرب مرة من المرات هون قعدنا احنا كلنا العيلة هون نمنا في هاي الغرفة وسكر علينا الباب فبقول له انا خلينا نفوت جوا على غرفتنا قال لا هون اتصور هاي الغرفه يعني 3 متر 3 متر قلت فيها 7 مع الباب كيف بدك تنام وهي المعاناه وبعدين طلع كيف يعني مجرد ما تغيب الشمس كابوس ابقى انت تنتظر في اي لحظه انه يجي الجيش פעם ראשונה שבאמת הגעתי לפה, בגיל 12. זיכרון של מקום שהוא אתר תיירות, שמגיעים לבקר בו, בלי שום סממן יהודי. מעמד הפרידה. מה שלומך? הכל בסדר? אה? בסדר? בואו, ילדים, בואו ניכנס לבית מדרש, כולם. פה, סביב, לפה, לתור הבית מדרש. בואו, בואו, תעמדו, תעמדו עד החלון שם, בואו. בואו. תנסו להיכנס, מי שמצליח לקפוץ פנימה, תקפצו. בסדר, קבר יוסף. נכנסים, נכנסים, יש מקום לכולם. אני אענה כל עתירתכם, אני אקיים בכם
כאן אני מרגיש שאני שייך. לכן אני רוצה להיות קרוב לגאולה. רוצה להיות קרוב למקום שבו יש את המפתח לגאולה. עוד 10 דקות כולם יוצאים. לעדכן את כולם, 10 דקות כולם יוצאים. יצא אנשי. עכשיו אתן כוח לרב וישועות. זה נשמעת יוסף הצדיק, תהיה איתך כל יום מחייך. תדע לך שאתה מעודד אותנו בגלות הזאת. לפנות מקום לרב. רגע לפני עלות השחר, המתפללים וצהל מפנים את השטח ומגיע זמן הצעירים הפלסטינים. הם באים לחפש שאריות מזון וחפצים שנשכחו. בעקבותיהם מגיעה המשטרה הפלסטינית, שאחראית על פי ההסכמים על המתחם היהודי הקדוש. על פי התנ"ך, יוסף, בנו של יעקב אבינו, נפטר במצרים, וארון הקבורה שלו נישא בראש מחנה בני ישראל כל הדרך אל הארץ המובטחת. אחרי 40 שנה הגיעו עצמותיו של יוסף לשכם ונטמנו בחלקת קבר שנקנתה על ידי אביו יעקב. עסקת הנדלן התנ"כית הזו היא עד היום סלע מחלוקת במאבק הריבונות על המקום הקדוש. יש הרי גברות צדיקים שנעלמו עם הדורות ואחר כך התגלו מחדש. קבר יוסף זה אחד המקומות היחידים שמעולם לא נעלם. זה מקום קדוש מאוד לעם ישראל. ומאוד חשוב שיהיה לנו קשר וחיבור עם המקום הזה. ועם ישראל לא צריך לוותר בקלות על מקומות קדושים. מי הוא זה? שפתר כבר חלומות פעם. יוסף אמר שהשם יעזור, שהשם עזר לו, ודניאל... יוסף הצדיק אמר, מה הוא אמר לפרעה? מי יפתור את החלום? השם. נכון, לאלוקים פתרונים ספרו נא לי. הוא אמר, אני יודע לפתור את החלום? מי יעזור לפתור את החלום? השם. יוסף הצדיק הולך למות, ורגע אחד לפני מותו, לפני שהוא מת, הוא משאיר בידי עם ישראל איזשהו משהו של תקווה. הם יודעים שברגע יוסף הצדיק ימות, ישתנה המציאות. זה ברור. כי כל עוד הוא חי, המצרים מתנהגים אחרת. אתם זוכים לא רק ללמוד על יוסף הצדיק, אלא גם להרגיש אותו, להתפלל אצלו. לא עליו אפילו, אצלו. כל מי שפה, ביצער, בתלמוד תורה, במקומות האלה שמבין את המשמעות של יוסף הצדיק, הוא חי את זה. הוא חי את הגאולה, את הדבר הזה שברור לנו שבזה שאנחנו פה לומדים תורה וקשורים ליוסף הצדיק, ואוחזים במקום הזה, זה מפתח לגאולה. אנחנו זוכים לשבת כאן, בארץ ישראל, במקום הזה, ולדבר על יוסף הצדיק במרחק של נגיעה. למוסלמים דווקא אין תביעות דתיות על המקום. זה לא מונע עימות מדמם על השליטה. او مقام من هالمقامات اللي بيعملوها يعني ما نشدوا احنا صغار يقولوا ان هذا هو النبي مقبور النبي يوسف هان يقال انه سيدنا يوسف توفى في مصر يعني هي كلها مقام النبي يوسف والله اعلم كله يعني كله مجرد كلام الو ما نسمع انت ما
תראה, אי אפשר לדעת מה הולך להיות היום. יש הערכות באמת חסרת תקדים של המשטרה. אני מניח שזה יקשה, אבל עניין של קרב עושה זה בעיה בלתי פתירה. עד שלא יפתרו אותה, ימשיך להיות קשיים ובלגן וסיבוכים. יש להם באמת פריסת כוחות על כל בטח. בצורה מאוד מאוד רחבה, גם פרסו תאי לקילומטרים מסביב לשכם. אבל אני לא מתרגש מזה, כי מקסימום הזה נכנס מחר, זה לא? נכנסנו אתמול, נכנס מחר. ערב טוב. כן. שלום. לאן, לאן זה? בסדר. לאריאל. לאן? לאריאל. יש לכם אישור? לאריאל? כן. מדהים. חכה, תמתין. בסדר? אני ממתין. רגע. אפשר להבין מה קורה פה, אדוני? מה זה? מה קורה פה? כן, נכון, אנחנו בודקים אם יש אנשים שרוצים להיכנס לקבר יוסף. מה הקשר בין קבר יוסף לצומת מגדלים באמצע העולם? תגיד לי, אתה... מה אתה רואה פה קבר יוסף? תסתכל בסביבך. כן, זה דרך מובילה לקבר. תראה, ערבים עוברים, אלה רוצחים האלה עוברים, ואנחנו פה, מה זה זה? הלו. לא להשתמש בשום ביטויים. ערבים הם לא רוצחים? אז מה הם, צדיקים? בוא נטפל בעניין שלך, לאט לאט. הלו. בסדר. יש פה... איזה שבעה מג"בניקים ושוטרים אומרים אסור לעבור, קבר יוסף או משהו, אני יודע. האירוע הראשון שקורה עם אברהם אבינו זה פה בשכם. יעקב אבינו שחוזר לארץ ישראל, במקום הראשון שהוא חונה וקונה פה חלקת שדה, זה פה במקום הזה, בעיר הקודש שכם. באנו לכאן היום בשביל להכריז ולהודיע שהמציאות הזו לא תימשך. את המציאות הזו של מחסומים ושוטרים שמונעים מיהודים להיכנס לקבר יוסף, הלילה או בכל לילה. במציאות הזו יותר לא נכיר. יוסף! יוסף הצדיק! יוסף הצדיק! יש לנו זכות לחזור לשם, חברים שלנו. נתנו את הדם שלהם בשביל לבוא ולחזור ליוסף הצדיק. הלא אנחנו בכל מקרה ניכנס. אתם כבר יודעים את זה. פעם ופעמיים אנחנו לא מתביישים לומר את זה. הסטטוס קוו הנוכחי לא מתאים למאמינים. הם רוצים את החופש לפקוד את קברו של הצדיק כל אימת שהקדושה נחה עליהם בלי מגבלות של לוח זמנים ביטחוני. האוגדונר! האוגדונר! בוא נטפל בו, נפגור איתו את החשבון על כל היום הזה. תתבייש לך! תתבייש לך! פוקד! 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 יאללה, ליוסף, ליוסף! יוסף, יוסף, אנחנו נחצה לפה! אנחנו, היא חוות אחתילל. يعني احنا هذا احتلال يعني احنا مش يعني اللاعب الرئيسي يعني هم بيفرضوا سياستهم بمنطق القوة احنا من جانبنا لا نريد ان نعيد المنطقة الى مربع العنف ولا نريد ان يكون هذا الموضوع هو العنوان لتوتير المنطقة انه يجب على الجميع يعني على الفلسطينيين والاسرائيليين وحتى كل دول العالم ان تخرج هذه الاماكن الدينية المقدسة من دائرة الصراع والا يعني سيكون نتائجها سلبية في المستقبل. דווקא הר הבית ודווקא קבר יוסף ודווקא מערת המכפלה, כולם נמצאים בליבת הוויכוח בינינו לבין הערבים שלעת עתה גרים בארץ. הייתי רוצה לראות את כל שכם כשיהודים שווים אליה, כראוי למקום שנקנה על ידי אבי האומה. יש מי ששומעים את הקולות ועושים מעשה. תוך שימוש בתורת לחימה צבאית, חסידים מישיבת שוב ובנים הברסלבית מצליחים לעקוף את המחסומים בדרך לקבר יוסף. הם לא חמושים, ההשגחה האלוהית היא אמצעי ההגנה שלהם. אנחנו באמצע לבדוק את הגזרה, שיש פה שישה כלי רכב. אנחנו נהיה, איך שאומרים, הקושי השחור שעושה את הבדיקות הראשוניות. שינג'י, אני נכנס ראשון. נוסעים בתוך שכם רגוע לצבים כמה שתשעים. אני נוסע עכשיו שאתה לבדוק את השטח שם, ואם כן נכנסים. יורות ברק, יורות ברק. זהו, די, זהו. פילורות.
סכנת החיים שכרוכה בהסתננות אל קבר יוסף רק מגבירה את כוח המשיכה שלו בקרב חסידי ברסלב. על פי משנתם, מצווה שנקנית תוך פיקוח נפש ערכה רב יותר. בפסח 2011 התפילה האסורה הסתיימה בטרגדיה. המשטרה הפלסטינית פתחה באש על קבוצת חסידים. בן יוסף לבנת, חסיד ברסלב, בן 37, אב לארבעה, נורא למוות. הרב אופר ארז, מן הרבנים שלבנת היה מקורב עליהם, מספיד את המנוח. אנא אבא שבשמיים, רחם על בניך, רחם עלינו, שכל מה שהולך לקרות בקרוב, שיהיה ברחמים גדולים על עמך, על בניך ובנותיך. הצדיקים רואים דברים שאנחנו לא רואים. והם רואים שלפעמים צריך לעשות פעולות מיוחדות כדי לבטל את הגזרות בעל עם ישראל. מה שנראה בינינו כפעולות אולי של סכנה או של מסירות נפש, אבל בעצם הן מועילות בתועלת כל כך גדולה, שיודעים את זה, אז אנחנו יודעים שזה צריך להיעשות. אני לא השתתפתי בכל הכניסות, אבל אני רוצה לספר לך שהיו פה הרי למעלה מ-1,000 כניסות, וברוך השם, ראו פה אין ספור ניסים. יש לי כמה וכמה תיקים במשטרת אריאל. פה שמאלה. הלכנו מפה, מהמעיין, ברגל. זה בערך שעה הליכה. היינו 5 חבר'ה. אז הבנו שזה כבר, החזור יהיה כבר בעיה. רצינו לסמוך על הכנסת אורחים שלהם, אבל היה ספק בזה. אז התחלנו לחזור בחזרה. כשחזרנו בחזרה, הם היו כבר פה במסגד. הם יוצאים החוצה מהמסגד לראות אותנו. זה לא מראה רגיל, 5 בבוקר, 5 חסידים מסתובבים ליד, בתוך שכם, ליד המסגד שלהם. זה לא המראה הכי שגרתי. אמרנו להם, תראו, בואו תתחילו את היום בברכה. 100 שקל על הבוקר, תיקחו אותנו 5 דקות לקבר יוסף ונחזור. ניגש אלינו אחד הנהגים, אמרנו, לא טוב, תיקח אותנו עכשיו לספר צדיק. אז הוא אומר לי, לא, כתוב, בתורה שלכם כתוב, ונשמרתם לנפשתכם. אני אומר, אני לא יודע מי מחכה לנו בדרך. אני מפחד. לא רוצה. טוב, ניסינו לשכנע אותו, הוא לא הסכים, והחבר שלו לקח אותנו. נכנסנו, היינו כבר, זה היה כבר אור יום. נכנסנו, יצאנו, ברוך השם, הכל היה בסדר. ומאז התיידדנו איתם. נשמתו של בן יוסף, בן נועם, ונשמתו שרועה בתוך חיים למעלה את הצדיקים.
קראנו למקום הזה מול קברו של יוסף הצדיק, עלה בן יוסף לשמיימה. הצטרף לחבורה קדושה של יהודים שמסרו את נפשם במקום הזה. הנשמה שלו, הנשמה הקדושה, תובעת מאיתנו לא להפסיק, להמשיך גם בתפילה. גם בתביעה לנקמה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברוך שמו. מי שהעלה את סכנת החיים שבכניסה הפיראטית אל קבר יוסף למעלת מצווה קדושה, הוא הרב אליעזר ברלנד, המנהיג הרוחני של ישיבת שוב ובנים. בן יוסף לבנת היה אחד מתלמידיה. כשהתחילה אינתיפאדה וסגרו את יוסף הצדיק, הרב למעשה אמר לנו שאנחנו כן יכולים לנסוע ליוסף הצדיק. והתחלנו לנסוע, לא ברשות הצבא, ולמעשה אז ראינו שאפשר לנסוע ליוסף. בהרבה שיחות הוא דיבר על החשיבות של התפילה בקבר יוסף. עשרות שנים הוא מוסר את הנפש שאנחנו נוכל להגיע ולהתפלל שם. שהיה מציאות של לסגור ציון, הוא לא ויתר. אפשר להגיד, כפשוטו, ניהל מלחמה. הרב ברלנד אמר להם לצעוק אנחנו משוב בנים כדי שיהיה להם שמירה מלמעלה. הוא הרי היה מנחה אותם בין מתי להיכנס ואיך להיכנס, אז בגלל זה אני חושב שהם צעקו. יש לי תלמידים יקרים מאוד שהשתתפו בחלק מהכנסות, אבל הרחתי שלהגיד זה לא יעזור. ראיתי שיש רבנים שאמרו וזה רק מדליק חלק מהאנשים. זה הופך את זה להיות יותר הסלע אדום. מי שהוביל את זה הוא אידיאליסטי. אידיאולוגים מובהקים, אבל את האידיאולוגים אי אפשר לעצור, כי הם מאוד מזדהים. ואת האדרנליסטים גם אי אפשר לעצור, כי זה להפך, מה הם גנובים. ואבלגנה לסעליין, אינו עדה, אל-חדת הוא הסבבו, יעני סלוק למוסטוטנים, סלוק האולה, אל-מג'מועת, אל-לי בתאתי אלה אל-מנטיקה מן אג'ל אל-תחריב ומן אג'ל אל-ענ, يعني تثير الذعر والخوف في اوساط المواطنين وبالتالي يعني حصل ما حصل وعملنا الاجراءات اللازمه من اجل ان يكون في هناك حد واضح من دخول المتسللين الى المنطقه من قبل المستوطنين من نجد بيتسهر ممشيخين لهعصيم السيپور خيزته של הישיבה אשר פעלה בקבר יוסף במשך עשור. זכיתי להיות שם בישיבה, היינו 80-90 איש, התכוננו ליום הקדוש, 4 שעות לפני החג, קיבל טלפון מהמח"ט, אומר לי, אתם חייבים לפנות את המתחם. למה? אחרי ששרון עלה להר הבית, שאנחנו צריכים לקבל החלטה, נאבקים או משתפים פעולה. זהו, עושים התייעצות עם הרבנים, ראשי הישיבה וכו' וכו', קבל החלטה של לפנות. בסופו של דבר, יש פה שאלות של פיקוח נפש. וזה נושא שמיד מזכיר לנו את סיפור מכירת יוסף. פה יש פה פגם משותף לכולם ביחד. מפקירים את קבר יוסף כמה ימים אחרי זה, עוזבים את הכל ובורחים. משאירים את קבר יוסף שרוף כמו שראיתם. זה רוח שאחרי 30 שנה של מאבקים על ארץ ישראל, מאבקים במקומות הקשים ביותר. האסון הבא שנצרב בתודעה הישראלית ושינה באופן דרמטי את מארג הכוחות בין הצדדים, היה הפקרתו למוות של חייל משמר הגבול מדחת יוסף. זה נראה כל כך מוכר, שוב קרב בקבר יוסף, שוב חיילי צה"ל נצורים, אזרחים פלסטינים, שוטרים ואנשי תנזים חמושים, תקפו את הקבר בירי, בבקבוקי תבערה ובאבנים. בראש השנה של שנת 2000, עם פרוץ האינתיפאדה השנייה, קבר יוסף היה לשדה קרב. צה"ל נמנע מכניסה לזירת המתחם בכדי לחלץ את החיילים הנצורים. אחד מהם, מדחת יוסף, דימם בינתיים למוות. הפלסטינים בחיפוי צלפים.
התחילה להדליק את עמדות צהל בבקבוקי תבערה, אחר כך החלו פשוט להתקרב ולטפס על הגביר. אף פעם לא תיארתי לעצמי שחייל שהוא שומר על מקום מסוים וקורא לו דבר כזה שהוא יופקר. בגדול הפקירו חייל פצוע בשטח. זה לא עוזב אותי. לא על זה חונכנו. לדעתי זה היה מיותר. אני רואה את זה היום. שמרו על דתיים שם, שמרו על המתנחלים. לא שמרו על גבולות מדינה. זה שוחץ. שייפי דון נרומי. חמש שעת קעדו ילבט. וידי עוזרי כל אחים. קדש כל אחים. אחיו של נביא יוסף הפקירו אותו, ועכשיו גם מפקירים חייל, שזה האח שלהם. נקרא יוסף במקרה הזה, בקבר יוסף. זה כבר עושה לי סוויץ' מסוים. זה התחילה להדליק את עמדות צהל בבקבוקי תבערה, אחר כך החלו פשוט להתקרב ולטפס על הגביר. פלחל מה פי חל. אני מש בדי ארחל. يعني انا الواحد الاصل الثبت في ارضه في موقعه في مكانه بس يعني صار الانسان احيانا من كثر ما بيشوف يفكر تفكير مش صح انه انا برضه كل انسان بهمه يرتاح شخم ذي رسل رتخين نحن يؤدين من ذا مودعين مودعين لذا זה לא שאם לא נגיע לשם אז הרוצחים האלה יישארו שם, בסופו של דבר הם יבואו אלינו, אם זה ליישובים הקרובים לשכם. ארץ ישראל נקנית ביסורים, זה בסוף בשורה התחתונה. וברור שכמה שאנחנו יותר נגביר פה את העשייה, ככה יהיו כוחות שינסו להתנגד לזה, ינסו לבלום את זה, אבל בסופו של דבר צריך להמשיך. דוב, מה נשמע? נתנאל עוד רגע מדבר, איתך סגרנו את הפרטים, בסדר? ככה. אתה מסביר לו בדיוק מה שאמרתי, באיזה שזה נכנסים, באיזה שהם יוצאים, ואין איחורים. הוא אחראי לזה, לבוא עם בגדים חמים ולראות שהם דברים סגורים. היעד שלנו בכניסה הזו לתחם את זה בזמנים. הבעיה היא שבמידה ויש תקלה קטנה, יש אנשים שלא ייכנסו. ואז הם באו מלא יודע מאיפה, עלו לאוטובוסים, שילמו כסף, יגיעו, יגיע שעה 4:30 בבוקר, ולא נוכל. דרך אגב, אחת הבעיות שיש לנו, יש כאן מערכת אזרחית, ועוד מערכת אזרחית שזה ברסלבים, שהכל יהיה בסדר. הכל יהיה בדברו. בדברו, בעזרת השם, בעזרת השם. אני מבקש שאנחנו מגיעים פנימה, מהר מאוד לארגן את כל הדברים, ואחרי זה יש לנו שלוש כניסות, שאני יכול להגיד לכם, וזה לא סוד, הכניסה השלישית של שובו בנים, מתכננים לא לצאת. יש שם שלוש אוטובוסים, אני מבין. ארבע? אתה בטוח? יאללה, ארבע ואוטובוסים, ניכנס פנימה. צומת תפוח, מאות מאמינים ממתינים להסעות לקבר יוסף. בינתיים, הילולה וצהלה. הצבא אישר לשכם אחד ולעשות עולם ביחד 21 אוטובוסים. הערב הורידו את זה ל-15, כן? לפני 4 שעות. למה? אתה שואל אותי למה? מה אתה רוצה ממני? הם הורידו את זה ל-15, אמיר, עכשיו יש אופציה, או ללכת ברגל, או לחזור הביתה. אמירה,
אלא בא לכם לקחת קבוצה, להתקדם איתך בצלוש. אז הנה, יש לך אנשים, בסדר? בוא, אני מחביר אליך. רוצה של חבר'ה, ויאללה. חבר'ה, להתארגן בקבוצות לצאת ברגל, לא יהיה אוטובוסים. אתה אומר, כן, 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 עוקפים ברגל את הצומת, עוד כמה דקות הליכה ואתה תקבל בצלוש. יש מצב שאני אקבל מכות אבל, לא? מה, ממי תקבל מכות? מכת ברק, ממי תקבל מכות? איזה חיילים, מה פתאום? נו, תפסיק, מה קרה לך? על מה ינדו לך מכות? על זה שאתה הולך? הם לא תרביץ להם, הם לא ירביצו לך, זה לא... Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, halb zehn. Knoppers, das Frühstückchen und alles ist drin. הם נכנסים לתוך השערות בלי אישור. מה? מה זה? כן. ביי. ביי, לא עכשיו, ביי. תצא אותו החוצה, אתה מעכב עכשיו את כולם, אתה לא פיצר על הראש שלו. אין מה לעשות, הנה. מתי יש עומדים בכניסה בבית, לא נותנים להם להיכנס? תחרו השעות והם פוחדים מהיום. אנחנו מקווים שיתגברו על זה. עכשיו מקיימים את התייעצות. הלו? מי זה אפשר לעשות פה? כן. אוקיי. מה ההחלטה? נותנים בזה כאן. נכניס, תכניס אותם. יש פה מלא כוח מג"ב, יס"מ. הוציאו פה את כל הדרך של הפסח. אמרתי להם, שימו על הגלגלים, שימו על השט, נתנו להם רבע שעה, ונתנו את כולם אפילו בכוח עכשיו. לא יכול להיות, יש פעם בחודש כניסה, שבכניסה הזאת יש בדיוק 600-700 איש, כאשר יש ביקוש של אלפים. אין מענה. לך. אנשים ילכו ברגל. מה שכבר קרה בעבר. מה זה אומר? ש... בוא נגיד ככה, קודם כל סיכון חיי אדם הוא הרבה יותר גבוה, שהולכים לך בסמטאות פה עשרות, מאות אנשים. אחי, אתה הולך לצדיק, מה, שלוחי מצווה, מה קרה? המשטרה כאילו לא משחקת? לא. מה יפה לך, מה יגידו בבית משפט? הוא הלך ברגל, זה היה מאוד חמור שהוא הלך ברגל. לא, יעצרו אותי, גבר או... לא. אפילו לא יעצרו אותך. חבר'ה, למה אתם מחכים? יאללה, נו. מה, אתה מחכה שהם יבואו להרביץ לך? יאללה, בואו נו כבר. חבר'ה, הבחור עם החולצה אדומה, יאללה, לא יחכו לכם פה כל הלילה. נו, אז תברח מפה מהר כבר. הלחץ מייצר משחק דמים מסוכן.
המאמינים נגד הצבא. מאיר ברטלר מאתר על גבעה חשוכה את חבריו שנתפסו על ידי כוחות משמר הגבול. הלו, מה אתה רוצה מהם? תעזוב את שניהם. למה אתה מחזיק אותם כמו שתי תרנגולות? מה זה זה? מה זה כל הפצעים על הפנים שלו? אתה מוכן להסביר לי מה זה כל הפצעים? אתה שתית משהו? תגיד לי, אתה שתית משהו? מה זה כל הפצעים? תפסיק לחנוק אותו! לא, תפסיק לחנוק אותו. קצין, סליחה, אני מבקש פרטים שלך. אני מבקש פרטים שלך, אדוני הקצין. אני רוצה לדעת למה הבחור הזה מנופח ממכות. מי הרביץ לך? מי פה איתו אותך? אחד אמר לנו ערב טוב, אנחנו ממשיכים ללכת. פתאום מגיע, נותן מכות. והוא רוצה להרוג. והקטע הזה שאני לא מבין אתכם, אני אשבור לך את הפרצוף, אני... כללות שאסור להגיד בהם מהתורה אסור. אני כוח. תזמין אמבולנס. אנחנו רוצים שהבחור הזה יקבל טיפול רפואי. יקבל מכות ממגב. יש פה חובה שהוא יטפל בך, בסדר? אוקיי. זה לא טיפול, תוציא מה שאתה רוצה. כן, תזמין אמבולנס. תזמין אמבולנס, תאמר, כן שהוא בתוך ג'יפ מגב, 661465. טוב, חצי הודעה לתקשורת שיש לנו 55 עצורים. אם יש משהו שאני עצוב מזה, זה שעוד לא חזרנו לשם כתוב בו. כי כבר מזמן היינו צריכים לחזור. יש את כל הסיבות הכי טובות. איך הרב לוינגר אמר לנו תמיד, כשאתם עושים איזושהי פעילות, צריך שתי דברים שיהיו לכם. א', טענה וב', חזקה. טענה זאת אומרת שאתה צודק, שיהיה לך טענה טובה. להסביר מה אתה רוצה. וב', חזקה, שתהיה לך יכולת מעשית לקיים את הטענה הזאת. בנושא של קבר יוסף יש לנו גם את זה וגם את זה. ולכן, באמת, אסור להתייאש בדבר הזה. واحنا تحت احتلال علينا تنفيذ الاوامر ولا بتكون ارهاب اما هو الاحتفال راح يبلش بعد ساعه مش اقل شوي انت توصل الاعداد كلها مش راح نعمل شيء الا توصلوا كلهم وبعدها الله اعلم صار له خلص سكن تسخين يكنس بيوم كرجا ده سكنه ما هم خبرهم ما خلص رجا مقيمين خطوط مخطط صفر شبر עוד רגע תהיה החלטות. אנשים שילמו כסף, יצאו באחת, אחד בלילה מירושלים. תקבו באוטובוס עד 4:30 בבוקר ומחזירים אותו חזרה בלי להתפלל. נשמע לך נורמלי? הכל התעכב לנו. קבוצה מזה במחסום, שואלים מה לעשות, לפחות אוטובוס מטורי. נמתין. נמתין. תודה. מפקד אומר נמתין. אם היה שתיים בלילה, צריך כאלה להחליט, כן? מה, אתה מדקר? מה הקיימה שלי? תעציף שם. סיים אתה מהירה. שכנסו קצר. מה זה? שכנסו קצר. אתה יודע שזה לא קצר, נכון? מה כי פרססו את כולם. פרססו את כולם. טוב, הם מושכים את הזמן להתעסק עם החבר'ה שבאים ברגל, פשוט זה המשחק הצבאי שעולה. Thank you.
למה לא הכנסת אותנו באוטובוס? למה? אנחנו בצורה מפוזרת. באמת. איזה ארגון הגעת? אני... איזה ארגון הגעת? למה לא הכנסת אותנו באוטובוס? איזה ארגון הגעת? למה אתם לא עומדים במילה שלכם? שני אוטובוסים בדיוק לתאום. למה אתם לא עומדים במילה שלכם? אנשים באים פעם בחודש? ללא תאום. אדם עוד לא התנקה מהרצפה ואתם משאירים אותנו בחוץ? אתה יודע שבשנה האחרונה הכל עובד כאן מתוקתק, מי שמגיע... זה לא מתוקתק. עד לאחרון. זה לא מתוקתק. עד לאחרון. חוק אוסלו זה לא מתוקתק. עד לאחרון. זאת בושה וחרפה. מתחננים, תפתחו את המקום הזה ליהודים. בושה וחרפה. כל מי שהגיע עכשיו נכנס פנימה, כולם נכנסים פנימה, מג"ב. נכניס אותם בפנים. קדימה, איפה מג"ב? מג"ב להכניס את הפנימה. מה קורה? אני צריך רק ספרונים ולצא חוץ. מאזור של רוץ. וכמה ספרונים יש לך? אתה צריך ספרון בבית. זה אין. יאללה חבר'ה. מה? למה חכים? בטח. איפה הם? לך הביתה! לך הביתה! לא יורדים! לא יורדים! לא יורדים! לא יורדים! לא יורדים! אל תצאו! לא יורדים! לא יורדים! לא יורדים! בשביל מה באתם לפה? מה נעמוד? הצדדים הניצים, יהודים ופלסטינים, מקיזים דם במאבק על הקבר הקדוש, כדאי להיזכר בדברי חז"ל. אלה ראו ביוסף דמות של צדיק, כזה שמתגבר על יצריו, מוחל על כבודו, אינו נוקם במי שפגעו בו, ולעולם אינו נותן.